ואתה מסלף פה את האמת, כן? כתוב. הוא רצח, הוא אומר, אבל דברי תורה, זה משפט חשוב, אבל דברי תורה אין להם סוף. וחכמים גדולים יכולים למצוא זכות גם למחויב גמור. התורה, התורה שהיא מצד הדין, שהיא התורה שבכתב, כמו שאומר כאן בהמשך, אומר, הוריתם מסתר דקבורה קעתיה, ואמרנו שהוא מרמז את תורה שבכתב. וכתיב את תורת חסד הלשונה, הוא מרמז את תורה שבעל פה. מה זה תורה שבעל פה? התורה שהיא נמצאת על הפה. מה זה בעל פה? הפה יכול לדבר, ויש תורה כזו שהפה לא יכול לדבר ממנה. כן? זה תורת הלב. זה על הפה. מ-נ-ס-ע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 -
כן? אז, אז, אז התורה הזו, התורה הפנימית, שהיא התורה שבעל פה, לה אין סוף. עליה נאמר, ארוכה מארץ מידה ברחבה מן הים. היא לא מוגבלת. לא מוגבלת. אז היות ורבי עקיבא הוא, הוא שורש התורה שבעל פה, כן? כמו שהמצאנו מביא בהמשך. אז רבי עקיבא ורבי טרפון אמרו, אנחנו יכולים להתחייב במצוא. מה? אני יודע שיש תורה של זכות, יש תורה של ימין, שהיא אינסופית, אז ודאי אני נמצא בזכות, ודאי אני נמצא בזכות. כי הרי זו התחייבות כלפי, מאיפה אתה יודע? אולי בן אדם יהיה חייב. מאיפה אתה יודע מה יקרה? מאיפה אתה יודע? על סמך מה אתם מבטיחים, אילו היינו בסנהדרין, לא היה נהרג אדם מעולם. איפה זה כתוב בגמרא? מסכת מכות דף זין. זו משנה. רבי טרפון ורבי עקיבא. מי אמר את זה? רבי טרפון ורבי עקיבא. מתחייבים, אתה מבין, זה התחייבות, זה לא צחוק. אתה מבין, זה לא סתם, אתה יודע, על דרך של הגזמה. כן? רצו להגזים, אמרו, התחייבו. הם מתחייבים שאם הם היו יושבים בסנהדרין, לא היה נהרג עדיין מעולם. זה לא סנהדרין שהרגה אחת ל-70 שנה נקראת בית דין קטלנית. הם עוד יותר, הם בכלל, אין מצב, אני נוציא את כולם זה, נוציא את כולם זה חיים. כן. כמו שרבי שמעון אומר, יכול לפתור את כל העולם מן הדין. זה חוקי? מה? זה חוקי. ודאי חוקי. מה? לא, הכוונה... ודאי חוקי, מה זה חוקי? אין את התועלת שיש בדבר? איך? או זה משהו לתרסה? אתה לא יכול להיות זה מים אחרונים. צריך, זה החקירות. לא הבנתי. לא הבנתי. בטל את הדין, מה? נכון, נכון. מה הבעיה? אז למה הביא אותו בכלל? מה? למה הביא אותו בכלל? שזה לא יגרום לאנשים... שתתגבר עליו. הדין, הדין הוא באמת נועד. אז שם הגמרא אומרת, המשנה שם אומרת, אם כן אתם מרבים עוברי עבירה בישראל. כן. אתה גורם... פה אנחנו מבינים שבאמת לאמיתה, באמת לאמיתה, זה יעד הכבישה. לעת עתה, אני חייב את זה, את השלב של את הדין, בשביל מה? בשביל מה שנקרא לסגל אותנו, להתרגל, כן? אבל זה לא התכלית. זה לא התכלית. זה רק שלב. עכשיו, זה שלב, והתורה האמיתית, התורה הפנימית, היא תורת חסד. מה לא התכלית? לא הבנתי. זה לא התכלית הדין של התורה. זה לסגל אותך. זה להרגיל אותך, זה למנוע אותך מהעבירה, אבל אחרי שאתה נמנעת מהעבירה, עכשיו זה מה שנקרא הקדמה. הבנת? עזוב את זה. בוא ניגש איתך לתורה האמיתית. זה מה שהבת עין כותב, קראנו לכם את זה בפעם שעברה, אתה היית בשיעור שעברה, לא היית. הוא כותב, הנה כתיב נוצר חסד לאלפים. האמת היא שהתורה הזאת היא תורתו של משיח. התורת חסד. כתוב, נוצר חסד, מה זה נוצר? שומר. שומר. שומר את מה? רצון. מה? רוצה רצון. נכון, אבל לפני האותיות, קודם כל נבין פשט. נלך לאט לאט. נעלה שלב שלב. נוצר זה שומר. אלפיים, לפחות אלפיים. שהקדוש ברוך הוא שומר את החסד לאלפיים. איזה אלפיים? לפחות אלפיים. אלפיים. מה? אלפיים דור. לפחות אלפיים. לאלפיים שנה, ימות המשיח. שנות האלפיים. שאלפיים, אלפיים, אלפיים. כן. אלפיים, אלפיים האחרונים זה ימות המשיח. כן? אז הוא שומר את החסד לאלפיים האלו. זאת אומרת, אתה מבין מפה
שהתורה של הדין זה היה שלב, אבל זה לא מכוון. ומצינו שהתורה נקראת חסד, כמאמר הכתוב בתורת חסד הלשונה. עוד כתיב, עוד כתוב, פסוק, בישעיהו נ"א, תורה חדשה אמיתית אצא. עכשיו באמת, לא כתוב תורה חדשה, כתוב תורה אמיתית אצא. חז"ל דורשים במדרש, תורה חדשה אמיתית אצא. למה? כי זה נאמר בלשון עתיד, אמיתית אצא, זאת אומרת, זו תורה חדשה. עכשיו, מה שייך לומר על תורה חדשה באמת, כן? דיברנו על כך, שזו התורה שאני כל הזמן מוצא בה רובד חדש, וזו תורה שלא נפסקת, כמו שצדוק מסביר. אז ממילא, זו תורה חדשה בעצם, זה לא חדשה בשם המושאל, זה חדשה, ממש. אבל זמנית. זו חדשה שהיא תמיד חדשה, אז תמיד אני מוצא בה משהו חדש. זה תורה חדשה מאיתי תצא, היא תצא מאיתי, כן? שזה ממני עצמי, לא מהלבוש שלי. כי הקדוש ברוך הוא מתלבש במידת הדין. כן? אבל זה לא, זה לא אני, זה, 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 כן, זה לא הלבוש שלי, זה אני, זה, זה מאיתי תצא, זה ממני בעצמי, זה מעצמו במהות, כן? איזה קשר לנביא שאומר ברית חדשה? יש, יש, כן, בוודאי, בוודאי, בוודאי שיש קשר, כן. הנני קוראת את ישראל ברית חדשה, כן, כן? הנוצרים, הנוצרים פירשו את זה כאילו חז ושלום, יש פה תועלו, וזה לא הכוונה, חז ושלום. זה הכוונה קריטת ברית מחדש, דיברנו על זה כבר כמה פעמים. אותה תורה, אבל עם מה? עם הבנה חדשה, עם גילוי של מה? של הפנימיות שלה. והפנימיות שלה זה החסד, כן? עוד כתיב, תורה חדשה מאיתית תצא, פירוש שעיקר הפנימיות, אור חוכמת התורה יתגלה לעתיד. ובזמן הזה, אתה שומע? כל יגיעתנו ועמלנו בתורה ומצוות הוא רק הכנה שנוכל לקבל לעתיד האור הגדול שהוא עיקר פנימיות התורה. מי קודם את זה? הבת עין. היישוב בת עין הוא קרוי על שם הספר בת עין. ספר נפלא מאוד, כן. מה? הוא היה חי בצפת לפני משהו כמו... תקופה של רבנו אולי קצת לפני אפילו, 300 שנה. כמה זכרו לי. הוא הגיע סגות אלה גחמי? מה? אתה לומד רבנו, אז אתה תמצא את כל הדברים האלה גם בחז"ל, בפסוקים ובהכל תמצא. כמו שאומר רבי נתן. כן? ובלי רבנו, אנשים יקראו את זה, והוא לא יבין בכלל מה מדובר, הוא יקרא את זה כמה וורטים, הוא לא יבין את המשמעות. למרות שזה כתוב בצורה מאוד מאוד ברורה, אני לא, איך אומרים, מצאתי, אני יודע מה, בדילוגים. זה כתוב שחור על גבי לבן. ובזמן הזה כל הגיעתנו והמלא בתורה ומצוות הוא רק הכנה שנוכל לקבל לעתיד האור הגדול שהוא עיקר פנימיות התורה. וזהו מה שאמר הכתוב, נוצר חסד לאלפים. פירוש, הקדוש ברוך הוא נוצר, משמר התורה שנקראת חסד כנעל, לאלפים, היינו אלפיים ימות המשיח, שאז יתגלה פנימיות התורה והחוכמה. עכשיו, מה שאתה עוסק, כמו שאמרנו, כל השכר והעונש, הדין של התורה וכו', התורה החיצונית, כל זה רק להתאמן. רק להתאמן בשביל להגיע לתורה באמת. איש ימיני. איש ימיני, כן. וצריך... בפסוק כתוב בן ימין, כתוב אותו בשתי מילים. בן, עם נון סופית, ימין, כן. שהוא איש... בן ימין, כן. וצריך כל איש מישראל להבין זה ולייגע את עצמו בכל מיני הגיעות בתורה ומצוות, כדי שיהיה כלי מוכן לעתיד לקבל אור החוכמה התורה הפנימית ולהתפלל על זה לקדוש ברוך הוא. וגם דוד המלך עליו השלום התפלל, נפשנו חיכתה לשם. נפשנו חיכתה לשם, זה ראשי תיבות של נוצר חסד לאלפים, הוא אומר. שזה ראשי תיבות נחל. זה הנחל נובע מקור חוכמה שהתגלה שהוא... ופה גם גזרו כאילו פוקד אבון אבות על בנים שלישים ורביעים, כאילו מידה רעה כפול ארבע, ומידה טובה לפחות אלפיים. פי חמש מאות, כן.
צריך חסד לאלפים, שזה אלפיים. נכון. על שלישים ועל הרבים זה ארבע. היחס בין ארבע לאלפיים הוא 500. מכאן אומר רש"י שמידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500. 500 גימטרי נתן. פירוש, שהתפלל לזכות, שמה דוד המלך התפלל? פירוש, שהתפלל לזכות לתורת חסד, שהיא נצורה לעתיד. דוד המלך מבקש, מה הוא מבקש? נפשנו חיכתה לאשר, מה הוא מבקש? הוא מבקש לזכות, אומר רבת עין, הוא מבקש לזכות לתורת חסד. כן, תלמד את התורת חסד. וגם משה רבנו עליו השלום ביקש זאת מהשם יתברך שמו, אף על פי שהשיג התורה בשלמות ובאמיתות, כמו שכתוב, פה אל פה אדבר בו וגומר, ואף על פי כן כשרק שנשתייר כמעט בקולמוס, שמשה רבנו סיים לכתוב את התורה, נשתייר מעט בקולמוס, מה הבין משה רבנו? שיש עוד. שעדיין, זה עוד לא, זה לא כל התורה. זה כל מה שלמדתי וקיבלתי, כמו משה רבנו שקיבל את התורה בשיא השלמות, עם זאת הוא הבין שזה הכנה לתורה האמיתית. רגע, תסביר לי, אתם באותו 12 ספרים, נכון? תסביר לי ביוד. גם נשאר יוד, שזה לא מבא. כן. היינו היוד, שזה יוד, כפירושו שבא לספר ארוחיים הקדוש, יוד הוא חוכמה. הוא אומר, כידוע, האות יוד הוא כנגד החוכמה. זאת אומרת, הוא הבין שיש פה חוכמה מסתרת, שעדיין זה גם בתוך, בצורת טיפה, טיפה דיו, שהטיפה דיו הזאת עדיין לא כתבנו אותה. זאת אומרת, עדיין, אני יכול לקחת מהטיפה הזאת וליצור מזה, כן. זה עדיין, מה שנקרא, זה עדיין בכוח, נקרא לזה כך. אבל גם יוד זה האות היחידה שתופסת מקום, כן. זה הנקודה של עולם הבא. נקודה, כן. כי כאילו, נקודה. זה הכי גדול, כי זה מעל המקום, כי פשוט. כי זה כתוב וזה מעל הכתוב, כן? כי זה מבחינה מסוימת, כמו שאמרנו, זה כנקודה. אז יוד הוא חוכמה, פירוש עיקר פנים של תורה נשארת נצורה לאלפים, לביאת המשיח במהרה בימינו, והעבירו על ראשו, והקדוש ברוך הוא העבירו על ראשו של משה רבנו, שנסתכל בו והיה משתוקק מאוד להשיגה. אז תכף ביקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נראה את עוד דרך. והשיב לו הקדוש ברוך הוא, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. מה זה וראית את אחוריי? שמה הקדוש ברוך הוא, את מה הוא ראה? ופניי, מה זה פניי? את הפנימיות. את הפנימיות אתה עדיין לא יכול לראות. פירוש שעדיין לא תוכל לקבל בעולם הזה האור הגדול, האור שהוא פנימיות התורה. רק לעתיד לבוא במהרה בימינו. כמאמר חז"ל, עתיד הקדוש ברוך הוא להוציא חמה מנרתיקה, צדיקים מתרפאים בה, כמו שכתוב, וזרחה לכם יראה שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. פירוש, מי שעסק בעולם הזה בתורה מצד ישמע, ונעשה כלי מוכן לקבל האור הגדול. מה זה תורה מצוות ישמע? ישמע תורה. איזה תורה? חסד. תורה. ישמע תורה, וזה נכון. מי שעוסק, כי למדנו כבר, כן, בפעם שעברה הקראתי לכם, אני חוזר כמה נקודות שדיברנו, רציתי להתקדם עליהם אתכם, אז למדנו שתורת ימין זה תורה לשמה. כן? אני אקריא לכם שוב. כתוב שאם תלמידי חכמים לומדים תורה לשמה וכו', זוכין לתורה שניתנה בימין. כי כתוב בתורה, מימינו אש דת למו. כן? הם זוכים, אבל זה לא תורה, לא לשמה. הם זוכים. זוכים למה? זוכים לתורה של... מי שלא אומר תורה לשמה, זוכה לתורה של הימין. זה לא אומר שהתורה לשמה זה התורה של הימין. זה גם... תכף גם זה יהיה כתוב, בעזרת השם. אנחנו נמציא... אם לא נכתוב, זה לא בעיה, תדע. אנחנו לא עושים, אתה עושה ככה, באמצע ככה. מה הבעיה? ואם עושים כן, זוכים לתורה שניתנה בימין, שנאמר ותורך נוראות ימיניך. אז התורה ניתנה בימין, והם זוכים לתורה שניתנה בימין. הרב נחמן בר יצחק אמר, זוכים לדברים שנאמרו בימינה של תורה. איך זה קשור לאש דת למו? בימינו אש דת למו. בימינו אש, התורה. אש דת זה התורה, אבל היא ניתנה מאיזה צד? מצד ימין. שזה התורה באמת, כן? אז הוא אומר, זוכים לדברים שנאמרו בימינה של תורה. כן? ואז הוא אומר, אלא למימינים בא אורך ימין, או למסבילים. אז מימינים, כמו שהסברנו, זה אלו שמחפשים את הימין. אורך ימין, מימינך
ואומרת הגמרא במסכת שבת, היינו דאמר רבא למיימינים בסמא דחיה, למסמינים בסמא דמותא. ואומרת הגמרא, מאן דזכא סמא דחיה, מאן דלא זכא סמא דמותא. מה זה מאן דזכא? זכה ללמוד את הימין שלי. מה זה? אבל מה חשוב זכה או לא זכה? זכה זה לשון זכות, כף זכות. אתה יכול לקחת את התורה וללכת ולחפש כף זכות גם במה זכיתי, כן? ברוך השם זכיתי ללמוד, זכיתי, יש לי כיפה, יש לי ציצית, יש לי ברכתי. אני יכול להסתכל על הזכה לעשות את הפסלם החיים. יש אחד מסתכל, לא זכה, לא זכיתי לסיים את התהילים, לא זכיתי לגמור את זה, לא זכיתי לגמור את זה. זכה, קודם כל, הפשט הוא מלשון זכות. אני יכול לקחת את התורה לחפש את הקו זכות, כן? יש אחד לוקח את התורה על מה הוא לא זכה. לא זכה לזה, ולא זכה לזה, ולא זכה לזה, זה שם המוות, וזה גם כיפשו אותו, כן? גם כיפשו אותו. זה הפשט של הדברים. זכה, נעשה את הסם החיים. זכה זה 32, לב. כן, תשים לב. כן, ומאן דלא זכה, שמה דמות. הגמרא ביומא אומרת, אמר רבי שמעון בן לוי, מה דכתיב, וזאת התורה אשר שם משה. מה זה שם? מה פירוש שם? סמ"ם. מה? סמ"ם. סמ"ם? לא, סמ"ם. סמ"ם משה. אתה צודק, פשוט סמים, נכון, אבל קודם פשט, זה הניח. כלומר, משה רבנו הניח את התורה לפנינו, כן? זכה, נעשית לו סם חיים. לא זכה, נעשית לו סם מוות. כלומר, פשט, פשט זה הניח. דרש זה, הדרש מה זה? מלשון, סמים. כלומר, אתה יכול להפוך את התורה לסם חיים, או אתה יכול להפוך את התורה לסם מוות. הוא הניח את התורה לפנינו. זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אני לא, משה רבנו לא לוקח את התורה ומכריח אותנו לפירוש מסוים. כן? משה רבנו יכול לקחת את התורה, ואתה הוא שתפרש את התורה איך שאתה רוצה, קח אותה לאן שאתה רוצה. כן? קח אותה לאן שאתה רוצה. אתה רוצה אותה לכיוון ימינה, יפור לך סם חיים. אתה רוצה לקחת אותה שמאלה, לדינים, יפור לסם מבית. אותה תורה. אחת אמר השם. שתם זה שומן, כן. ואז הוא אמר רבא, דאומן לה, וזה מה שאמר רבא, דאומן לה, סמא דחיה, דלא אומן לה, סמא דמותא. דאומן, מי שנמצא לאומן, סמא דחיה. איך הגעת לאומן? הגמרא, אני קורא את דברי הגמרא. אומר, נדלקת, אומרת הגמרא, והיינו דאמר רבא, דאומן לה, סמא דחיה. דאומן לה. ימין לה. לא ימין, אומן. מה עוד תראה כתוב, נו? איפה זה? יומא דף עין בית המובד. לך לך תביא סברה. אתה לא מאמין. לא, אתה לא מאמין. דף חסד. שנת תף שין עין בית גם. אנחנו שנת תף שין עין בית. עין בית זה גם בת עין. לך תביא יומא. זה בכלל עוד בת עין עכשיו. אבל תלך מסביב. תראה. תראה פה. הם חושבים שאני עובד עליהם, אני משתגע מזה. תלמוד ברסלב. מה? תלמוד ברסלב. לא, אבל תביא בהוצאת ברסלב, אל תביא בהוצאת. מהגעות, מהגעות. בת עין זה שבועות 72. אז הוא מדבר. הנה, פה שלושה. תראה, אבל בהוצאות לא עושה לי טעיות. מהגעות. הוצאה לי טעית. שמאלה. ותשמע, רבנים, בעצם חתורה, אתה יכול לראות המון תורה מהם, אבל לדלות דברים אחרים, כאילו ברכה ומחר ויש לך הכנה של רבים. כן. בתקופה האחרונה, אני הפסקתי לשמוע איזה רב שמאוד אהבתי לשמוע אותו שנים. ובתקופה האחרונה אני שומע אותו ומביא חידושים, נימי לא חבל לך, אני אפילו לא קרוב להבין את מה שהוא אומר. הוא אומר פשטים מדהימים, אתה יודע, מדרשים מדהימים. הוא לא שואב מזה, הוא לוקח את זה כל הזמן שמאלה, שמאלה, גימי. ואני לוקח וממתיק אותו ועושים איזה חידושים חבל עליו. אני לא עונה לזה. רק תראו את הרבה יותר הופך את העולם. תובנה של איך שהוא רוצה. שתי שורות לפני הרחבות. הנה. יש לנו איזה בחסות, בהשגחה. זה המזכיר שלך, אבל הוא שוחד. זה שיתוף
אמרתי לה, איך לקרוא. אם הימין הסמילה, אם השמאל הימין. זאת התורה אשר שם משה. זכה נעשת לו שם חיים, לא זכה נעשת לו שם מיתה. והיינו דאמר רבא דאומן לה שמה דהיה. דלא אומן לה שמה דמונה. זה נס בתוך נס. גם המצאתי את זה וגם השס לא מופל. איך הוא במקרה את השס שהרב רצה? מה זה אומן לה? מה זה אומן לה? מה הוא התכוון? מה הפירוש הארמי לדאומן? הפשט, אם אתה לוקח את התורה כמו אומן, כמו אדם שלוקח את זה בעסק, אתה מתעסק עם זה. אם אתה לומד את זה ככה בשביל תיאורטית, שאתה לוקח את זה, לא, אומן זה משון אומן, אומן. שאתה לוקח, אם אתה לוקח את התורה מבחינה פרקטית מעשית, זה הכוונה דאומן לה, פשט. והדרוש זה אם אתה נוסע לאומן. לא, הלך עליך. נגמר הסיפור. נגמר. אתה יכול לשמוע דיבור. אמר רבי שמואל, בר נחמני, אמר רבי אלעזר רמי. כתיב, זה המשך הגמרא. עכשיו הוא יעקב אחריי לבדוק שאני לא משנה. כתיב, פיקודה שמשרים מסמכי לב. מה זה רמי? רמי זה הקשה סתירה. אם פעם כתוב כך ופעם כתוב הפוך, זה נקרא רמינו זה הקשנו סתירה. רמי הוא מקשה. כתיב, פיקודה שמשרים מסמכי... מסמכי לב, משמע שהתורה שמחת. הוא כתיב אמרת השם צרופה. מה זה צרופה? צורף, זה לא נשמע משמח. חביד. חביד. חביד, חביד. חביד, חביד. אז יש פה, אז התורה משמחת או צורפת? אבל התורה, כתוב פה אמרת השם, כתוב פה צורה. צורף זה חיבור חזק. מה זה אמרת השם? זה לא התורה? כן, אבל למה אתם משתמשים פה אמרת השם פה משתמשים במשהו אחר? לא, פיקודי השם, איזה פיקודי השם? התורה. מצוות השם, שזה התורה. אמרת השם, מה זה אמרת השם? גם זה התורה. זה ודאי ששניהם מתייחסים לתורה. זה ברור. כשהוא מקשה סתירה, זאת אומרת, זה מדבר, זה שני פסוקים. שני פסוקים. כן? אותו כוח. פיקודה השם שם זו מחלב. אמרת השם צרופה... בסדר, אתה צריך את זה ליישר אותך. מצווה זה מלשון צו. אז רגע, אז איך זה צורף ומשמח? או שאתה שמח, או שאתה... אם הוא מקשה סתירה. אתה לא הולך בישר, אז הוא צריך לצרוף אותו. זה לא משמח. אז זה לא משמח. אז זה לא... אוקיי, אני אתן לך סתירה. אני אתן לך סתירה, ברוך. אתה תשמח? לא, אבל אז יביא אותי לתכלית שאחרי זה... אז בסדר, אבל אל תגיד, אל תגיד שזה משמח. שאתה מכבד את הסמירה. אם הוא מקשה סתירה, סימן, סימן שזה סתירה. עכשיו, באמת, בהגרם שאנחנו גם מבינים מזה, אבל אנחנו משום מה, קשה לנו עם ה... תבין, אנחנו כבר נעולים על משהו. אם יש פה סתירה, אז יש כאן סתירה, זה לא סתם המקשה סתירה. אם כתוב פיקודה שמשרים מסמכי לב, משמע שהתורה משמחת, היא חייבת לשמח. תורה חייבת לשמח. אם היא צרופה, זה לא משמח. אומרת הגמרא, זכה משמחתו, לא זכה צורפתו. כמו שאמרנו, אתה יכול לקחת את התורה לכיוון ה... זכה, ואז אתה רואה כמה זכה, שתבח שמו, זכה, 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 ו... והתורה הזאת היא ממילא תשמח אותו, זה מובן. יש לך מצליחי לא זכה, לא זכה, לא זכה, והוא בלחץ וזה, ולא זה, ו... ובקיצור, כל הזמן בדינים ועניינים, צרף טוב. אבל זה לא אומר שככה, זו דרך התורה האמיתית. דרך התורה האמיתית חייבת לשמח אותך, זה התורה האמיתית, זה הימין של התורה. ויש לקיש אמר, מגופי דקרה נפקה. אתה יכול ללמוד את זה מהפסוק עצמו. זכה צורפתו לחיים, לא זכה צורפתו למיתה. יש צורפתו לחיים, כן? ומה זה צורפתו לחיים? אבל זה ביחד, זה הולך ביחד. דברי חז"ל, תדעו לכם כלל גדול, שחז"ל אומר שני דברים שנראים לנו כסתירה, זה לא סתירה, זה השלמה. כן? אז גם אם יש לך קשיים וזה, אבל אתה שמח בזה, אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר, זה חייב להיות שמח. כמו שדיברנו על כך, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. אם איפה אתה יודע אם אתה התעסקת בחדרי חדריו של הקדוש ברוך הוא של התורה, אם זה גורם לך לנגילה ונשמחה. איך אתה יודע אם עשית שברון לרתור בהתבודדות, אם זה מוציא לך למעשה לצמחה. וזה בעצם, אנחנו חוזרים עכשיו, למה שאומר הבת עין. נחזור למה שאומר הבת עין. איפה זה? אז הוא אומר שגם משה רבנו התפלל על זה,
שיסתכל עליהם משתוקק מאוד להשיגה, אז תרם ביקש וחשבורו הרי נעד מודל. ושילו החשבורו וראית את החול פניי לא יראו, פירוש עדיין לא תוכל לקבל בעולם איזה אור הגדול ההוא שהוא פנימיות התורה, וזה וזה אחר כך יראה שמי שמש צדקה, אז החשבורו עתיד להוציא חמה מן העתיקה. פירוש, מי שעסק בעולם הזה בתורה ומצוות לשמה, ונעשה כלי מוכן לקבל אור הגדול, זהו בחינת צדיק. ויקבל האור החמה הגדול, פירוש אור התורה הפנימית, שהיה בעולם הזה בנרתיק הגשמיות. כי עד עכשיו התורה הייתה מה זה בנרתיק הגשמיות? בגופו. מה? בגופו הכוונה. לא, התורה באה לך עכשיו במלובשת, בכל מיני עניינים גשמיים. גם כל הדינים זה הלבשה. אתה מבין? אפילו התיבות, המילים, זה גם הלבשה. אבל זה לא התורה. כן? התורה עצמה היא תובנת הלב. מה שהבנת. כן? ואז יתרפא בה וישיג אותה לפי הכנתו עכשיו. ואם חז ושלום לב, אז יהיה להפך כשהם מזונים בחז ושלום. גם בהמשך לזה מה שאמרת עם הלשון, וזה חסד לשעה לשונה, כתוב לשון, תלמיד חכם, תרפא. לשון חכמים הרבה. דייק בלשון כבר. בשביל תארה בלידי. לשון חכמים הרבה. זה נאמר על אוהב ישראל. זה רק שוכלת. פעם אמרתי לה את זה בו, אחר רצה להם. תבין מי התנגד. הוא התנגד לתפיס את הסיפור המעשיות. אז ראיתי מפורש, אני לא זוכר באיזה גמרא זה היה, ראיתי מפורש ש למאמינים בה או למסמינים, זה כאן בלומד לשמה, כאן בלומד שלא לשמה. זכר נפג נועה, ראיתי את הראש מקום הזה. טוב. אתה יודע, לסד המשיקולים, יש אליו סרט עכשיו, ראיתי את זה, לאחר גרוביס, הדוב המרקד. הדוב. כן, סיפור. הארי והדוב. קשה. כן. הארי תלבש. הוא מרקד את זה נשים, פונש גורים, וזה, הוא ממש הסיפור. יש כבר לחוץ. יש פה עוד דבר נפלא שרב צדוק כותב, והיינו דמשה רבנו עליו השלום, אומר משה רבנו עליו השלום היה בחינתו, אתם מבינים? משה רבנו עליו השלום היה בחינתו שורש תורה שבכתב, ורבי עקיבא שורש תורה שבעל פה. אומר פה דבר עצום, אומר, וזה מה שכתב הרמב״ם ז"ל, הנעל שרבי עקיבא היה נושא כליו של בן חוזיבה. הרי שהיה סבור עליו שהוא משיח. רבי עקיבא היה סבור על בן חוזיבה שהוא משיח, והוא היה נושא כליו. מה פה שהיה נושא כליו? מה זאת אומרת? שחב לו את החרב. מה, הוא שחב לו את המגן ואת החרב ואת החיצים ואת הקשת? רץ אחריו. רץ אחריו. או, אז אומר פה, הוא קצת פשע נפלא. וכלים של משיח הוא התורה שבעל פה. מה זה הכלים של המשיח? זה התורה שבעל פה. התורה שלו. או, רבנו אמר, מפורש, הכנתי כלים למשיח. התורה הפנימית שרבנו גילה, זה הכלים שאיתה משיח יתקן את העולם. רבנו משתמש, זה התורה שבעל פה. אם אדם באמת זוכה לזה, כמו שאמרנו, רבי נתן אמר שזכיתי למשיח שלי, כן? זכיתי למשיח שלי. אם אדם באמת זוכה באמת לשים לב, כמו שרבנו אמר, תנו את ליבכם, הוא הולך אתכם בדרך חדשה, כן? מעניין למה רבי עקיבא נמשך אחרי... מה? מעניין למה רבי עקיבא נמשך אחרי בן קוזיבה. כי הוא נושא כליו. הוא לא יודע, הוא לא יודע מי חכם ממש כאילו. כן. כאילו, מעניין מה הוא ראה בו. במה הוא ראה בו פוטנציאל לגאול, אבל משיח עצמו... יוצא פה שמשיח עצמו, הוא בא עם נשק אחר. הוא צריך כלים, הוא צריך כלים בשביל להילחם. הוא נלחם, הוא נלחם לכבוש את העולם, מה שנלחם.
אבל הוא עצמו לא יכול לתקן את העולם בלי הכלים. כמו שלמדנו בסיפור של הסיפור הקודם של הרדיים, בן המלך שהתחלף בבן השחר, שהוא צריך לשנות לכל העולם את הפאזה. כן. שהדמות לא צריכה להיות מחוץ לגן, אלא... כן. הוא צריך לשנות לכל העולם את הראש. כן. שהשם הוא מנהיג את העולם. כן. שזה תורה משמחת. אתה מדבר רק על השמחה של התורה. לא, תורה משמחת. בוודאי. איזה דבר תורה משמח. הוא תורת חזה הישונה, הוא תורת חזה הישונה, הוא שואה לשונה. הרבה עלה למדרגות. לא מבין הרבה, כן. הוא עלה למדרגות גבוהות. דבר תורה משמח. פירוש. טוב, אולי נגיד איזה דבר תורה. אני רוצה איזה בדיחה. נגיד את זה הרב שונה. לא, לא מבין את העם כבר. הוא לא מבין את העמון הפשוט. הוא לא מבין את שפת העמון כבר. שלחתי לך איזה בדיחה. אז הוא מגדל חולה רוח. גם לא טוב. תראה לנו משהו, דבר תורה משמח. הרב תספר לו על הפיצול אישי. לא דבר. שיגעונות. אחד בא לרופא ואומר לו, דוקטור, יש לי פיצול אישיות. ואיזה שלחת לי. אמר לו, תשלם פעמיים. שלחת את זה. מה, זה לא טוב לאלון? השני קטלני. זה לא טוב לאלון? השני קטלני. מה קטלני? מרוחות בבית. אחד בא, דוקטור, אני תרפאת אשתי. יש מלא רוחות מחפידים בבית. אבל לא, היא לא רק כלום. עוד יותר? היא לא רק כלום. אתה חושב תרפא אותה. זה אומר? בעיה. אה, זה אומר. זה תרושי הבדיחה. תתן משהו חדש, משהו חדש. איך עם הרוחות? אה, היא לא רואה מסכנה. כן, היא רפא אותה, היא צריכה דחוף לרפא אותה. יש משהו חדש? יש חדש את החדשים? מי חדש? יש לי חלוק חמה מן עתיקה. מה הפולניה? זה החדש. מה הפולניה אומרת שהיא מסתכלת במראה? יש חדש את החדשים. מגיע לו. מגיע לו. עכשיו הליטאים הבריסקס אלה המחמירים, עכשיו בסוכות, נהגו לשבת בסוכה בלי מכנסיים, שלא יהיה חציצה, אבל יישב בסוכה. שלא יהיה חציצה. ברור. זה לעלות. הוא הולך מדחי אל בכי. מדחי אל בכי. מדחי אל בכי. ינדות יורד ויורד. ינדות העלום לעלות. ינדות העלום. יורד ויורד. תשמע, מי שאוהב את הרב, יש החלכתים אנשים שכל מה שיש פה, זה לא... יורד ויורד. מדכי אל דכי. הוא לא עולה. יעשו סופר נפלד, זה כל אחד לא עולה. איך? סופר נפלד. תראה, לא, לפעמים מרוב חומרות אפשר להגיע לשגעונות כפשוטו. ממש. לסלף את התורה, להפוך את התורה... עכשיו במאה שהם הולכים עם הבוטות, כמו הרי מחומרות. כן, מה קורה? מוצצים אנשים עם החומרות. חופשים. אתה לא מכיר, אתה לא יודעים בכלל... אתה מה קורה שם? אה? כבר תרגו בן אדם שם. לשמור כפות רבם. זה כבר נהיה... ממש. כמו כיתוף, עם הזה, פוצצו בן אדם... תודה, עמדו לגמרי את ה... זה מתוך ויקות. כן, ויקות במטרה, אתה מבין? כבוד הרב. מישהו כנראה... תרגו אותו, כמעט תרגו אותו, פצוע קשה. פצוע קשה, כבוד הרב. עם אוקיטוקי הם באו בשבת. בשם התורה. בשם החסד. כן, תורה. הרב, הם באו עם מכשירי קשר בשבת, סביב. אז זה פיקוח נפש, בבקשה. תרגו ברב, בבן שלנו. חיכלו לו במנות. טוב. טוב. פה יש פה עניין ללכותי הלכות. בוא נראה קצת ללכות מילה הלכה ג' ללכות מילה הלכה ג' עמוד 138 138